שאנחנו מכינים את עצמנו באמירת הסליחות מעומק הלב, והמעשים הטובים, התחזקות בתורה, התחזקות בשמירת השבת, שמירת ההלכה, כל דבר ודבר שאדם עושה תפילה, ואין כביר ולא ימאס תפילת רבים. הגמרא אומרת על התפילה, קרוב זוגות
לבני אדם. התורה של עם ישראל מגינה שאדם יקבע כל יום, בעזרת השם, איזה חצי שעה. שעה אחת לימוד תורה, תחילת דינו של האדם. בא בן אדם בראש השנה, מסתכל הגדול, כבר בן אדם הזה הוא בא אליי פעם ללמוד, שמע איזה שעה תורה, מה אני אתן לו? אני רוצה לראות. אם בן אדם הוא בא לשמוע שיעור תורה, לפחות שעה אחת, חצי שעה, יש לו קביעות, השלב בתוך חלקו, מנעים דברים, אחים רבים, בואו נתאזר בעוז ותעצומות. השם יתברך ישתבח שמו, יקבל תפילת כלל ישראל ברחמים, יערה עלינו רוח טהרה ממרום, לטהר את כל כלל ישראל, להתקרב לאבינו שבשמיים, לחזור למקורות הנאמנים ולבקועי התורה והיראה, ונזכה לגאולה שלמה בקרוב. אמן. העולה ברחמים